שמי שחר, אני בן 50, אני מעפולה. לפני כשנה פנתה אלינו שרה, הציעה לעשות סדר בביטוחים שאנחנו משלמים. להפתעתי הרבה גיליתי אני ואשתי, כמובן המשפחה, משלמים המון כסף על כיסוי שלא מתאים לנו כל כך. שרה עשתה לנו סדר בביטוחים, יצא שאנחנו משלמים כיום פחות, עם כיסוי ביטוחי רחב יותר, גדול יותר, וחסכנו המון כסף בשוטף. שרה לא ויתרה עד שעשתה סדר בכל התיק הביטוחי שלנו, והיום אני יכול להגיד לכם, בראייה לאחור של שנה, שסוכן נמדד ברגע האמת, ושרה עברה את המבחן הזה בגדול. היא והסוכנות סי עמדו אחרי כל ההבטחות שהם נתנו לי, וקיבלתי טיפול VIP בכל מה שהייתי צריך, ולצערי בשנה האחרונה הייתי צריך, וזהו. אז אני ממליץ בחום למשפחה, כמובן שכבר המלצתי, לחברים, לבדוק את התיק הביטוחי דרך שרה, שתמליץ לכם, תציע לכם דברים, ככה תקבלו ביטוח רחב יותר, גדול יותר, טוב יותר, ובעלות נמוכה יותר. אז שיהיה לכם בהצלחה וכל טוב.